כשמוזה וגיוס נפגשים, פודקאסט על אנשים, גיוס והייטק, בהגשת דורית חלפון, אד-הנטרית ומנטורית למקצועות הגיוס הטכנולוגי, בעלים של מוזה HR, בוטיק אד-הנטינג המתמחה בגיוס בכירים, מטה וטכנולוגיה. ברוכים הבאים לפודקאסט כשמוזה וגיוס נפגשים, פודקאסט שעוסק בעולמות הגיוס וה-HR, פונה למחפשי עבודה, אנשי גיוס ומנהלים, ומטרתו לדעת מה קורה היום בעולם. ללמוד על אתגרים חדשים בגיוס, לנסות לעזור לכם ולתת לכם עצות וטיפים בעולם הגיוס. אני רוצה להתחיל את הפודקאסט שלנו היום במשהו חיובי. אנחנו בימים קשים, אבל זו הזדמנות מפה לברך את טלי גולר-גנט, ישראלית, שהולכת לייצג את לוקסמבורג באירוויזיון. אני מכירה את ההורים שלה, עוד מהשליחות שאני עשיתי בארגנטינה לפני 15 שנה, ושולחת לה מהבמה הזו המון הצלחה. זו גאווה ישראלית, וזו נקודת אור בתקופה המורכבת והקשה הזו עבורנו. אז המון הצלחה. עכשיו נחזור לענייננו. התכנסנו כאן היום כדי לדבר עם אמליה לנדאו, סמנכ"לית משאבי אנוש. אמליה, תכף תספרי לנו מי את, אבל אני רק רוצה לשתף אתכם ולהגיד למה בעצם אנחנו עושות את הפודקאסט הזה. לאחרונה אני שומעת וקוראת יותר ויותר על תופעה מרגיזה, שבה אנשי מילואים מקבלים זימונים לשימוע עם חזרתם או לפני חזרתם מהצבא ומהשירות הצבאי. היום בפודקאסט אנחנו נדבר בעיקר על איך לתת כלים נכונים עד כמה שניתן לעזור למילואימניקים להשתלב בחזרה. ולכן הזמנתי את אמליה. אמליה היא סמנכ"לית משאבי אנוש, מומחית בהקמת מחלקות HR בחברות סטארט-אפ גלובליות, עוסקת בליווי פאונדרים והנהלות בתחומי משאבי אנוש, פיתוח ארגוני, בבנייה וניהול תהליכים חוצי ארגון. אז ברוכה הבאה לפודקאסט שלנו. תודה רבה, איזה כיף להיות פה. איזה כיף. ממש, וגם בהצלחה לטלי. תודה, נמסור לאמא שלה, לשיר לי. לגמרי, כן. אפילו ראיתי כבר את כמה סרטונים שהיו. מאוד משמח, איזה כיף לפתוח ככה את הבוקר שלנו. אז אמליה, ספרי לי קצת, מי את? מי זאת אמליה לנדאו? אז קודם כל, וואו, עשית חתיכת פתיח מגניב בהתחלה, זה די אמרת הכל. אני אשת משאבי אנוש, עוסקת בתחום כבר... וואו, כמעט 15 שנה, הזמן די עובר מהר שנהנים, ובאמת נהנים. תקופה משמעותית שלי, אני מתעסקת במשאבי אנוש, בסטארט-אפים, בהקמה של מחלקות, אם זה ממש כשאין מחלקה, אם שהיא חלקית, אם שצריך שיפור, אני מלווה פאונדרים, מלווה חברות, בונה הנהלות, בארץ, בחול, עושה המון דברים מאוד כיפים, גם המון מאוד מאתגרים, בסך הכל אנשים זה דבר מורכב, זה לא עולם בינארי של 0 ו-1, כל אחד הוא עולם ומלואו, וכשמרכיבים את כולם לתוך תזמורת אחת גדולה שנקראת ארגון, אז כל פעם זה מתנגן אחרת, וצריך לדעת איך ללכת עם זה הלאה ולנגן הכי טוב שאפשר. ואני אומרת לנגן כי אני מאוד אוהבת לנגן, נגנת על קלידים, מצטרפת לפעמים כל מיני הרכבים, וזה מין הובי שאני עושה בזמני הפנוי. אז מהמם, אז למדנו עלייך קצת. אני רוצה להקריא לך משהו כותרת שראיתי בוויינט, ומדברים הרבה עכשיו, גם בקבוצה, אני הד-הנטרית, ויש לי קבוצה של הד-הנטרים, וזה אחד הנושאים הכי חמים כרגע, כולנו ממש רועשים וגועשים על הסיפור הזה. תקשיבו, המילואימניקים המפוטרים מספרים, איבדתי חברים בעזה, לא מסוגל לאבד כרגע גם עבודה. זאת הופכת לתופעה מקוממת. מילואימניקים שחוזרים למקום העבודה אחרי 100 ימים בחזית, מקבלים מכתב פיטורים או זימון לשימוע, לעתים גם לפני שעברו 30 יום בניגוד לחוק. אמרו שלא עמדתי ביעדים. מאיפה הם רצו שעשה את זה? מתוך הטנק בבית חנון? עכשיו הם מתאגדים ויוצאים לעוד מלחמה. הפעם על הפרנסה והכבוד שנלקחו מהם. חייבים להרים צעקה ולאפס את המעסיקים. זה ממש מקומם בעיניי כל בר דעת. את נחשפת גם לתופעה הזאת? אני יכולה להגיד לשמחתי לא נחשפת וחלילה לא חלק מדבר מקומם כזה. כן, נחשפתי ברמה התקשורתית, גם בפוסטים בלינקדאין, גם בכתבה שהייתה בסוף שבוע. האמת אחרי שראיתי אותה, כל הניירת פה שהכנתי לפודקאסט, נורא רציתי לזרוק ולהגיד, חברים, לא, נראה לי פה, אנשים פה התבלבלו. יש פה 380,000 איש גויסו, עזבו מקומות עבודה, עזבו עסקים, להילחם למען הקיום שלנו, להילחם על למען המדינה, ועכשיו שהם צריכים לחזור עם כל המטענים
הפיזיים, הנפשיים, המנטליים, צריכים גם להתמודד עם עיבוד עבודה. מבחינתי, יש לזה 2 מילים לתאר את התופעה הזאת, וזה פשע תעסוקתי. זה פשוט פשע לעשות דבר כזה. נכון, יש את המקרים שהעבודה עצמה, אותו ארגון, או אולי אותה חברה נכנסה לקושי כלכלי עצום, ואולי הגיעה למקרה קיצון של סגירה, פשיטת רגל, מצב שהיא באמת לא יכולה לשלם, יש היתרים בחוק ודיני עבודה, אפשר לטפל בזה, אבל כשאין שום סיבה כזאת לקחת ולנצל את המצב, כי גם ככה אולי חשבנו שהוא לא מספיק טוב, או הוא לא מתאים לתרבות הארגונית, או אולי התפוקה שלו הייתה לפני זה לא מספיק טובה, או לא יסתדר עם הצוות ולנצל את זה, זה פשע מבחינתי. כן, אני מסכימה, ואחת הסיבות גם שאני הבאתי אותך לכאן, יש מקרים שבאמת אפשר להסביר את המצב, אולי רצו קודם, אני סיפרתי לך לפני שהתחלנו את השידור, על חברה שביקשה ממני לעשות החלפה דיסקרטית לפני המלחמה, והתחלנו לחפש עובד, ואז נכנסה המלחמה, ולא ידעו מה לעשות, בעצם הכל נכנס להולד, כי אי אפשר לפגוע בעובד בזמן המלחמה, אבל עצם זה שאנחנו שומעים על עוד מקרה ועוד מקרה ועוד מקרה, יש כאן איזושהי תופעה, שמעתי גם את אשתו של נשיא המדינה מדברת על זה, גם בקבוצות, ואתם, אני בעצם מסתכלת עלייך ואומרת, אנשי ה-HR, עכשיו אתם צריכים להתמודד עם כל מיני דברים חדשים, שלא היו בעבר בתפקידים שלכם. המטרה שלנו כאן זה לבחון מה הדברים החדשים ואיזה כלים, איך אתם לומדים איך להתמודד איתם, ואיזה כלים את יכולה לתת למנהלי ומנהלות HR עכשיו שצריכים להתמודד. אז לאט לאט, נגיע להכל. אני רק רוצה להגיע שאם כבר אנחנו מדברים על הנושא הזה שהמקומם של פיטורי עובדים שחזרו ממילואים, או במהלך המילואים, אז אני ממליצה לכולם, ובמיוחד לנשות HR, להתחבר שוב אל החוק, אם זה דרך העורכי דין שהם עובדים איתם בצמוד, או הם חיצוניים להם, אם זה דרך חשבי השכר שיודעים גם, להבין מה החוק אומר, מה מותר, מה אסור, כי קודם כל נתחיל מהחוק, לא עושים דבר לא חוקי, אחר כך מכניסים גם את האלמנטים המוסריים והאתיים, יש חוק מאוד ברור שלא מפטרים עובד שחזר אחרי 30 יום מרגע חזרתו, לא מפטרים בזמן שהוא במילואים, כי הרגע הוא לקח איזה חופשה או אפטר, אז בואו ננצל את זה ונזרוק לו איזה מכתב, ולאותם עובדים שנפגעו, יש המון ארגונים וגופים, גם ממשלתיים, גם חיצוניים, גם עמותות, גם עורכי דין פרטיים, שאמרו שהם לא היו מוכנים לתופעה הזאת, ופשוט אפשר לגשת ולקבל את העזרה הזאת. גם משרד הביטחון, אפילו באתר משרד הביטחון אפשר למצוא את הכתובת, וגם בחיל משאבי אנוש. חיל משאבי אנוש? כן, משען זה נקרא. נכנסתי לאתר שלו, הם פותחים עכשיו גם מוקד, לטפל בנושאים הכלכליים, אני מניחה שאולי גם נושא דיני עבודה יהיה בו, ואם לא, הם בטוח ידעו להפנות. זאת אומרת שאם אתם מילואימניקים ואתם מרגישים שנעשה לכם עוול, תעדכנו, תפנו, תדווחו, גם תכתבו פוסטים, כי מעסיק שעושה דבר כזה, שלא בצורה, לא כדין, זה חמור ביותר, וכדאי שידעו מיהו, אז מעסיקים, שימו לב, תהיו חכמים, לא לעשות שטויות, זה יכול לפגוע במיתוג שלכם. נכון. לא לדבר גם על נשות המילואים, שעכשיו אני הבנתי, יש גם איזושהי ככה, במקביל, גם פתאום מפטרים אותם, כי הם לא היו מספיק זמן, או כי כבר לא צריך, או היא פתאום נטל, אז יש את התקנות לשעת חירום, לעובדים שצריכים לטפל בילדים מתחת לגיל 14, לעבוד שעה פחות, אפשר גם על זה למישהי שמרגישה שהיא נפגעה כאשת מילואים, גם משרד העבודה נותן מענה, עכשיו יצא גם עוד כתבה, בעקבות הכתבה בוויינט, כתבה נוספת שמשרד העבודה אמר שהוא גם יעבוד עם נשות מילואים שמרגישות שהן נפגעו, יש עוד, סליחה שזה איכשהו מתחיל, התחלנו את הפודקאסט עם דברים מקוממים, לא, התחלנו את הפודקאסט לא, עם דברים מאוד חיוביים, אבל איכשהו הלכנו לנושאים פשוט מאוד חמים, שכבר עכשיו גם שמעתי על מקרים שברעיונות עבודה שואלים את הנשים, ובעלך במילואים, ואיך את מסתדרת, ואיך תוכלי. זאת אומרת, לקחו את זה לעוד איזה סגמנט של קודם כל שאלה שהיא לא חוקית, אבל עוד סגמנט של קושי של אישה שרוצה להיכנס למקום עבודה לשהו תפקיד מסוים.
אוקיי. כן. טוב, אז בואי תספרי לי קצת מהכובע שלך כ-VPHR. מול מה מתמודד חוזר המילואים כשהוא מגיע למשרד אחרי 90, 100, 108? או אפילו אחרי שבועיים. אחרי שבועיים, מול מה האתגרים שלו? מה קורה שם בפועל? אז זהו, אז האמת היא שאני עצמי לא יודעת מה עובר עליו, וזה נראה לי אחד התובנות הכי חשובות שאני מקווה שכל מי ששומע יצא ממנו, להבין שאנחנו לא פסיכולוגים. אין לנו את היכולת לדעת מה עובר בנפש האדם. והאירוע שאנחנו חווים פה הוא אירוע כלל ארצי, ולא רק על סגמנט ההייטק, שנכון, המון, אחוז מאוד גדול גויסו, באו גם מההייטק, אבל באו גם ממקומות שונים בתעשייה, וזה פוגש אותנו עם גם אנשים אחרים שחזרו למקומות עבודה אחרים, הם חוו טלטלה נפשית, מנטלית, אולי גם פיזית, ואני כהיג'רית לא יודעת בדיוק מה הם חוו, לא בהכרח הוא יספר לי, וגם אם הוא יספר לי, אני לא יהיה לי את הכלים הפסיכולוגיים לטפל בו. אבל כן, אני צריכה להבין שאני מתמודדת עם משהו שלא התמודדת איתו עד עכשיו, וזה משהו שצריכים לשים עליו דגש, גם ברמת ההנהלה, גם ברמת המנהלים, גם ברמת הצוותים, ואפילו הצוותים הגלובליים, שעכשיו נניח עובדים עם, לא יודעת מה, אקאונט מנג'ר, שעובד גם עם צוות בחול, ועכשיו הוא חוזר, צוות הגלובלי לא יודע איך לפנות אליו, מה להגיד, מה לא להגיד, האם לשאול, לא לשאול, צריכים גם לדעת לתדרך אותם, להגיד להם, לא לתת עצות, במיוחד שהם גם בכלל בקצה השני אולי של העולם, מאיפה הם יודעים? להיות מאוד קשובים, לתת לעובד, אם הוא רוצה לדבר על מה שהוא רוצה לדבר, לא להניע אותו, נו תספר לי איך היה, ואיך עשיתם ומה הרגשת, כי יכול להיות שזה יפתח פה איזשהו טריגר למשהו שלא נדע להתמודד איתו. אותו עובד שחוזר ירצה לפתוח, יספר, לא ירצה, כנראה הוא מספר את זה במקום אחר או בכלל לא. יש סימנים שנדבר עליהם אולי בהמשך, על איך לשים לב שאולי צריכים לנסות... לא, אני הייתי שמחה שכן תגידי עכשיו, מה הסימנים? מה הסימנים? אז... לראות התנהגות שהיא שונה ממה שהייתה לפני זה. העובד חוזר, אנחנו רגילים לזכור ששמוליק תמיד היה זה שתמיד יושב ואומר מתי אנחנו אוכלים ומה, ומאוד יודע מה קורה, ופתאום הוא לא אוכל איתנו צהריים, וכל הזמן הוא מתבודד, עם כל מיני, בהתחלה אני עמוס, אני לא יכול, אכלתי, אני לא רעב, אבל זה כבר קונסיסטנטי, הוא כבר לא בהתנהגות הרגילה שלו, אז בוא נבדוק מה קורה שם. אם זה התנהגות חדשה שלא הייתה, פתאום מגיע הכי מוקדם, שהוא אף פעם לא היה מגיע מוקדם, פתאום נשאר תמיד אחרון, אולי לא בא לו קשה להתמודד עם מה שקורה בבית, כי גם נטל, 3 חודשים זה כבר תקופה שבאדם מסתגל שהתנהגות והתנהלות אחרת, הוא נותק מהסביבה הרגילה שלו, לאירוע מאוד מאוד מלחיץ, מאוד דורשני, מבחינה פיזית, מנטלית, נפשית, ועכשיו פתאום הוא חוזר לאיזשהו סוג של רוגע, אבל אולי עובר משהו בבית, כי גם הבית עבר 3 חודשים איזשהו משהו. אז אולי פתאום הוא נשאר בעבודה עד שעות מאוד מאוד מאוחרות, כי קורה משהו בבית. אז גם שם אולי. עובד שמחסיר הרבה. שלא היה מחסיר קודם. שלא היה מחסיר קודם, ולא מסביר על ההחסרים, או פתאום תקופות מחלה ארוכות. לא עומד במשימות, ותכף נדבר על איך לחלק את החזרה לעבודה, לא להעמיס ולא להפיל פתאום בוא, ישר תצטרף לכל הוויקלי והאוורלי וכל זה. ואתם רואים עובד שהוא מאוד עייף, שהוא כנראה לא ישן בלילה. אלה הסימנים הראשוניים, הסימנים שאפשר ישר לחוות אותם, אבל לפעמים ה-HR לא רואה, בארגונים גדולים ה-HR לא מסתובב בכל החדרים, זה אומר שהתפקיד ה-HRי למעשה בתקופה הזאת עובר למנהלים, ועובר גם לראשי צוותים, ואפילו עובר לעובד ליד. תשומת לב. תשומת לב, ולבוא, ולמה לעשות עם זה? לבוא ולהגיד למנהל, לבוא ולהגיד ל-HR, שהם יתחילו לשים לב, ואז יראו אם מפנים ואיך מפנים ולמי. ול-HRיות עצמם אני אומרת, אנחנו לא פסיכולוגיות, אנחנו בעצמנו לא יודעות,
אז להיעזר בעזרה חיצונית, יש היום עזרה חיצונית שניתנת גם, כמו שאמרנו מקודם, משרד הביטחון וחיל משען שעכשיו פותח גם קו וסיוע למילואימניקים, יוכל לתת מענה, אפילו המכללות השונות יוצאות עם כל מיני הסברים, איך לדבר עם עובדים ועם אנשים שחזרו מתקופה ממושכת במילואים, לדבר עם קולגות. יש הרבה פורומים עכשיו, המון פורומים. של נשות מאנשי HR שמנסים לתת לכם כלים. נכון, המון פורומים נפתחים, אפשר להתחיל לחפש, הפורומים הרגילים של ה-HR, אפשר לעלות שם ולהציף, וכמובן שאם יש את האפשרות התקציבית לארגון לתת מענה גם למילואימניק בעזרה פסיכולוגית כזו או אחרת, וגם אולי ליווי ניהולי של הדרג הניהולי, זה כמובן האידיאלי והמדהים, אבל לפעמים לא כל ארגון יכול להרשות לעצמו, אבל יש את המקומות האלה שיכולים לתת את העזרה. אוקיי, בסדר גמור. למה זה? שניונת. אני רוצה לעבור לנו לשאלה הבאה, וזה לא נותן. אוקיי. האמת היא, בזמן שתעברי לשאלה הבאה, אני רוצה להסביר את החשיבות של הנושא, וכמה הוא קרוס קאנטרי, ופוגש את כולנו בכל מיני מקומות, מקרה שאני ישבתי, המתנתי לבן שלי לסיים איזשהו חוג, מנהל אותו חוג האופרטיבי חזר מתקופה של כמעט 100 ימים, כמעט רצופים ברצועה, לא ראיתי אותו הרבה זמן, אני המתנתי לבן שלי בחוץ, ראיתי אותו, מה שלומך? אמרתי לו, הבנתי, חזרת? הוא אומר לי, כן, חזרתי. אמרתי לו, ואיך אתה מרגיש? רק השאלה הזאת, לא לחפור יותר מדי, כי באמת אני לא יודעת מה עובר לבן אדם. והוא אמר לי, אני לא יודע איך אני מרגיש. אני לא יודע. אני בשבוע הראשון בבית קמתי, פתחתי את העיניים, לא ידעתי, זה בסדר, לא בסדר בכלל שאני פה, חברים שלי עוד שם, הצוות שלי שם, אני קמה המיטה, מה אני עושה עכשיו? מתחילות לעלות כל מיני זיכרונות עולים, אני רוצה לחזור לשגרה, האם אני אצליח לחזור לשגרה? כל מיני שאלות שעולות לאותו בחור שאני פגשתי, ואז הוא אומר לי, תראי, אני עוד במצב טוב, לא נפגעתי פיזית, וגם הצוות שלי לא נפגע. אני לא יודע מה עם אלה שאו נפגעו, או שראו וחוו אבדות. שגם שם, תהליך אבל והכרה של אובדן לוקח המון זמן נפשי. זה יכול להיות שהחודש, חודשיים הראשונים של עובד שחוזר, או החודש הראשון, ייראה גם לא בסדר, ופתאום זה מכה בו. יש שני אלמנטים של, יש את האובדן, שהוא ברמה פסיכולוגית מאוד קשה ותהליך ארוך, ויש את העניין של להרגיש השם שאני יצאתי בסדר, ואחרים נפגעו, נפצעו או איבדו את חייהם. זה דברים בנפש האדם שאין לנו כ-HR את הכלים, אבל אם מאבחנים שפתאום באים ומדברים איתך על זה, או אתה שומע, לראות אם אפשר לנוע ביחד עם העובד, לאיזשהו סוג של אם הוא צריך תמיכה, אם הוא רוצה שנעזור לו למצוא את התמיכה. אני מאוד מאמינה בשיתוף ובעבודה מאוד משותפת עם אותו חוזר. זאת אומרת, לא לבוא עכשיו עם איזה כי טוב שחזרת, הנה, הכנו לך קיט, קח כמה ימי חופש שאתה רוצה, ואני הורדתי אותך מהפגישה הזאת, כי אנחנו יודעים שייקח זמן. קודם כל, אתם לא יודעים, יכול להיות שהוא מאוד רוצה לחזור בפול טיים, כי זה דווקא יעשה לו טוב. לבוא ולהגיד לו, לבוא ולהיות כנים. אנחנו רוצים לעשות הכי טוב שאפשר. חשבנו על תוכנית מסוימת, מה דעתך? אתה רואה את עצמך, כן, אתה רואה את עצמך משתלב בזה או לא, אתה רוצה שנעזור בתחומים מסוימים, ואז יכול להיות שפה מתוך השיתוף יהיה שותפות ויהיה גם רצון לשתף, ואז גם יהיה גם אפשר לעזור לאותו חוזר. אני חושבת שזה משהו שחייבים לפתוח בשיחה משותפת עם המנהל שלו ועם ה-HR, גם מאוד מאוד חשוב שהצוות ידע איך לקבל את אותו עובד. לא ישר לבוא ולתקוף אותו. וואי, איך היה? מה היה? ויראו ולא יראו. כל מיני דברים שפתאום עושים טריגר, לתת לו להשתלב אז בואי נדמה רגע, אם אנחנו, המטרה שלי כאן היא שאנשי HR שמקשיבים לנו, ולא מגיעים לכל הפורומים שאת הולכת אליהם, ואת שואבת מידע. כאשת או איש HR, כשאני עכשיו צריכה לקלוט עובד שחזר מעזה, מה ה-to-do list הנכון כדי לקלוט אותו,
כדי לא להעמיס עליו, כדי לא להפחיד אותו, הבנו שצריך לזהות מצבים שהם מצבי מצוקה, אבל מה צריך לעשות עכשיו? מחר בבוקר מגיע מישהו אחרי שלא היה 3 חודשים, מה עושים איתו? קודם כל, יש עניין של לתת מרחב וזמן, כמו שאמרנו, ההתארגנות היא בכל מיני מישורים, היא גם בבית, היא גם לחזור לעבודה, היא גם בנפשי. לבוא ולהגיד לו, הקמנו תוכנית, לחשוב על איזושהי תוכנית הדרגתית, לשתף אותו, לראות אם הוא בכלל נראה לו, לא נראה לו, הוא רוצה, אולי הוא בכלל ירצה לעבוד רק 2 בשבוע, אולי הוא בכלל לא ירצה לבוא למשרד, אולי הוא הכי ירצה לבוא למשרד. נורא תלוי לספר לו מה היה, אם הזזנו, הרי הוא לא היה בתפקיד שלו, מישהו אחר כנראה מילא חלק מהתפקיד. איך מתקשרים את זה? פשוט מתקשרים. אומרים, בזמן שאתה לא היית, היינו צריכים להזיז את X ו-Y כדי לעשות את הדברים. אנחנו רוצים שתחזור לעשות את המשימות האלה. מה דעתך? זה משהו שאתה יכול לקחת עכשיו? אתה רוצה בחלקים? אתה לא רוצה אולי? אתה רוצה לנסות? כן. ממש לשתף אותה, כי גם אנחנו לא יודעים. אין נוסחה. אין נוסחה, פורמולה שאני עכשיו יכולה להשתית אותה על כולם. כל בן אדם ממה שהוא עובר ומה שקורה לו. אין נוסחה, אבל את כן אומרת, אני משתפת, אני שקופה, כן, אני לא שומרת בבטן. נכון. אם היה כאן, אם מישהו אחר מילא את התפקיד שלך, אז אני משתפת אותך. מחזירה בהדרגתיות ולא בבום, כי צריכים את הזמן, אולי בן אדם גם צריך זמן עכשיו קצת יותר מהבית, עם המשפחה. בוא ניתן לו את זה. הדרגתיות ושיתוף. בוא נגיד, אלה שני הדברים הראשונים שהייתי עושה. אוקיי. הדבר השני זה להסביר לו ולהגיד לו כמה חשוב שחזרת. איזה כיף שחזרת. לא הסתדרנו בלעדיך. גם להגיד לצוותים יש הרבה פעמים את הציניות שיש במיוחד במחלקות הפיתוח, וההערות האלה של הסתדרנו בלעדיך, ולא ברמה באמת, הם לא באמת התכוונו לפגוע, אבל באותו רגע העובד הוא רגיש. אז בואו ננסה להימנע. אז יש דיבור שעדיף לא להגיד. ההפך, איזה כיף שחזרת, חסרת לנו. יפה. להיות יותר רכים. בואו, חבר'ה בפיתוח, בואו נשאיר את הציניות בצד, למרות שגם אני מאוד אוהבת את כל הבדיחות ואת ההומור, אבל בואו רגע נשאיר את זה בצד, ויותר בקטע של קבלה, איזה כיף שבאת, טוב לראות אותך, אם תרצה שאני אשתף אותך על מה עשינו, אתה רוצה שנקבע, יש לך שאלות, אני פה, דיברת גם על הימים, האם אתה רוצה לחזור לשמוע עבודה? כן, אני לא יודעת כל ארגון עם ההיברידיות או לא היברידיות שלו, אבל אם נניח ארגון הוא לא היברידי בכלל, אולי כן לתת לו אותו עובד בצורה היברידית, אולי לתת לו בכלל חלקי, ימי חופש, אני לא יודעת כמה יתרות יש ימי חופש לעובד, אולי לתת יותר מעבר למה שיש לו באותו רגע בצבירה, כדי לתת לו קצת לנשום. אז חמלה, זה לא תמיד קל, כמו שאנחנו רואים עכשיו בשטח. כן. ולתת לו להרגיש שיש לו לאן לחזור. יש לו דברים משלו, יש את הדברים המדהימים שהוא עשה, יש את הפרויקטים שהוא עשה. אנחנו רוצים שהוא יחזור, אבל שיחזור בדרך שלו. ואפשר גם לבוא ולהגיד את זה. טוב שבאת, אתה כל כך חיוני לנו. הוא לפני יום, יומיים, שעה, שעתיים, שבועיים או שבוע, היה במצב שהוא היה סופר חיוני, בכל המובנים. הוא היה חיוני לצוות שלו, הוא היה חיוני לשמור על המדינה, הוא היה חיוני לשמור על הגוף שלו, הוא היה חיוני לשמור על היותו הוא בשביל המשפחה. פתאום, מה אני חיוני עכשיו? בשביל שורת קוד? כן. אתה יודע, מאוד התגעגענו לך, היית מאוד חסר. ראינו כמה אתה חשוב. הפרויקטים שלך, אנחנו ניסינו לשמר אותם כמה שיותר שלא ייפגעו, ניסינו לעשות את המקסימום. לתת לו שוב להרגיש חיוניות וחשיבות במקום שלו בארגון. אוקיי, את חושבת, דיברת על זה קצת קודם, אם מזהים, למשל, סצנה שאני שמעתי עליה, שיושבים בישיבה, ופתאום אמרנו איך אנחנו מגלים שמישהו עובר עליו משהו, שאחד האנשים בוהה בישיבה, או שותק בישיבה, זה דברים השאלה בעצם, אני לוקחת אותנו לכיוון הבא, האם הארגון אמור להכניס גורם מקצועי, אני כמנהלת, נניח כמנכ"ל, מה הוא אמור לעשות כשהוא מזהה שהעובד, יש לו עובד שצריך עזרה? האם הוא מביא יועצת ארגונית? האם הוא מביא פסיכולוגים? האם הוא פונה, הוא בעצמו לצבא? מה עושים? אני כמנכ"ל עכשיו, מה אני עושה? אוקיי, אז
קודם כל, להביא עזרה חיצונית זה תמיד דבר מבורך לדעתי, במקרה איזה סוג של עזרה חיצונית? יש פסיכולוגים של פסיכולוג טראומה ופסיכולוגים ארגוניים, שאפשר ליצור קשר ולראות עם מי לעבוד. יש את הצבא, שהיום נותן תשומות מאוד גדולות לנושא. אני יודעת וזה סיפר לי גם אותו בחור שדיברנו עם החוג של הילד שחיכיתי, שאמרתי לו, תגיד, מה, ככה החזירו אתכם? אמרו לכם, טוב, סיימתם ושוחררתם? הוא אומר, לא, היה לנו בין החזרה, בין תקופת המילואים לחזרה לשגרה, היה לנו מין איזה כמה ימים של כביכול ריטריט באיזשהו מקום, שגם היה לנו יכולת קצת להשתחרר ולנוח ופינקו אותנו, והיה לנו סשנים עם פסיכולוגים מהצבא, וסשנים עם שיחות ומעגלים, וגם אותו עובד שחוזר, הוא קיבל איזשהו קיט מהצבא ממשרד הביטחון. זה משהו שקיים, שמקבלים קיט. משהו שקיים שהם מקבלים. השאלה היא, אם הם גם משתמשים בו, אם הם עושים עם זה משהו, אפשר אולי לנסות להשיג את אותו קיט. אני בטוחה שהאיג'ריות שהן מספיק חדות, וזה מה שהן רוצות עכשיו לעשות, הם ימצאו מכאלה שחזרו להגיד, אתה קיבלת איזשהו ייעוץ או עזרה, אתה רוצה לשתף אותי גם מה היה, ואולי להשתמש בזה, למנף את זה לשאר האנשים. הנה, הראית לי כאן דפים שקיבלו... כן, קיבלו משפחות. משפחות שחיילים מילואים חזרו הביתה, קיבלו קווים מנחים לחזרה הביתה מהלחימה עבור החיילים, אנשי מילואים ובני משפחותיהם. על ידי 3 דוקטורים לפסיכולוגיה, שממש זה מסמך פה של איזה 8 עמודים, אני הדפסתי חלק ממנו, הוא גם נורא מדבר על המשפחה והחזרה הביתה, שמסביר מה הקושי בחזרה, מה קרה פעם שהוא שונה, אנחנו לא היינו בסבב, אנחנו במלחמה, מלחמה על הבית, אירוע טראומטי שכל המדינה הזאת עברה, האינטנסיביות, העוצמה החווייתית שאותו עובד עבר כמילואימניק, ועכשיו פתאום יש ירידה בעצימות, אז איפה הוא בתוך כל זה? ואז כלים למשפחה, שהכלים הם, האמת היא, הדבר המשותף בינם לבין העבודה, הכלי המרכזי הוא לתת לעובד או לאותו בן משפחה את הזמן שלו לדבר, לפעמים הוא לא רוצה לדבר לא עם בני משפחה ולא עם העבודה ולא עם האיג'ר, נורא בא לו לדבר עם האחים שלו לנשק, כי הם נהיו המשפחה החדשה שלו, חוו דברים שהוא לא חווה עם המשפחה ולא חווה עם העבודה, חוו אולי אובדן, חוו מראות קשים, חוו התמודדות פיזית וסטרס גופני מאוד גבוה, שרק איתם הוא יכול לדבר. אפשר לשאול אותו אם יש לו כאלה, אם הוא בקשר איתם. מאוד, מאוד מורכב. מורכב. אנחנו לא פסיכולוגים, זה הכי חשוב. זה הכי חשוב להבין, גם האחריות מאוד מאוד גדולה. אחריות גדולה, בגלל זה אני אומרת, אנחנו צריכים לשמוע, לנסות לזהות את הגורמים, ואז אפילו לקחת אותו ולהגיד, תקשיב, שמנו לב בתקופה האחרונה, שמנו לב בחזרה שלך, שאתה קצת אחר, קצת שונה, אנחנו מבינים שעברת משהו שהוא גדול מאיתנו, גדול ממך, אתה רוצה שנעזור, מה קורה בבית, לשאול מה קורה בבית. הרבה פעמים האיג'ריות כבר היו בקשר עם נשות המילואים, כן. אז כבר הן יכולות גם לעשות איזשהו צ'ק-אפ כזה, עם החזרה, איך היה, איך הוא חזר, מה קורה, איך הילדים. לדבר ממש עם האישה של... כן, מעבר אוקיי, שלחנו להם קיט מאוד יפה לשבת, וכמה טוב שבאת הביתה וזר פרחים. מעבר שזה תמיד כיף לקבל, ממש לשאול... תפקיד עם הרבה מאוד אחריות חדשה שנוספה לתפקיד ה-HR. ממש. שזה לקלוט עם משהו שלא חשבנו, לא. שנצטרך להתמודד איתו. בגלל זה אני אומרת... צריך תמיד לדעת איפה הגבול. איפה הגבול של רגע, אני לא פסיכולוגית. אולי למדתי תואר ראשון מדעי התנהגות בפסיכולוגיה, אולי זה מה שאני מאוד אוהבת. אולי יש לי אנשים שאני מכירה מסביבי שהם בתחומים, אפשר להתייעץ איתם, אבל לא לקבל החלטות... תגידי, אני אשאל אותך משהו אחר, את יכולה לקחת לך את ההפסקה שאת זקוקה לה. נניח והבן אדם חזר, ולא זיהינו דיברנו על כמה קווים אדומים, שהוא מתנהג שונה מהרגיל, אבל הבן אדם הזה בסדר. ובכל זאת, התפקוד לא טוב. והוא לא כתמול שלשום בתפקוד שלו, בתפוקות שלו. וחיכינו. מה הדבר הנכון לעשות במצב כזה? זה מאוד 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 טריקי. עם תחילת השיחה שאמרנו, אין דבר כזה לפטר אנשים שהגנו על המולדת. אין, זה פשוט הכי לא ציוני שיש. אבל בואי רגע נסתכל על הדברים. חוזר הבן אדם, בגדול הוא בסדר, הקליפה בסדר, הכל מבחוץ נראה טוב, אבל אין דיליברי.
לא עובד משהו, או סתם אני לוקחת אותנו לאיזו סיטואציה היפותטית, היחסים בין הצוות הם על הפנים, כי כנראה שעובר עליו משהו וזה יוצא. מה עושים? שאלה סופר מורכבת. אני חושבת שקודם כל צריכים לראות מה זה להבחן, כמה זה אומר עבר זמן ורואים את התפוקה. אם זה עניין של שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, צריכים להחליט כמה זמן נותנים לדבר הזה לקרות, וזה עניין מאוד פנימי וארגוני. אני לפחות מאוד מאמינה, ובדרך שלי, זה שלדבר עם עובד ולשתף אותו מה אנחנו רואים, מוציא הרבה דברים מהעובד פתאום, שהוא אומר, כן, היה לי קשה, אני רוצה עזרה ב... לא ידעתי ששמתם לב, וואו, הסתכלו עליי, ראו אותי. ולא לבוא, אתה לא עובד טוב, אתה לא עומד תפוקה, להגיד, חזרת לפני חודש או לפני 3 שבועות, ושמנו לב באמת שיש קושי בנושא הזה והזה והזה, אתה שמת לב אליו, אתה צריך עזרה. זאת אומרת, לקחת את זה ממש בוא נראה ביחד איך עושים את הדברים. ואז צריכים לראות על איפה זה יושב, אולי בכלל הוא צריך איזשהו, עכשיו בכלל אולי חלילה הוא איזשהו פוסט-טראומה, ואז הוא בכלל צריך לפנות לגורמים מקצועיים מעבר לעבודה, ולהתחיל שם איזשהו טיפול. קיצור, אנחנו כל הזמן חוזרות לאותה נקודה. אותה נקודה, יכול להיות שבכלל יש לו איזשהו משהו פיזי, הוא כולו כאוב, והוא צריך פשוט יותר זמן לאיזשהו טיפול פיזיותרפי, או לאיזשהו משהו פיזיולוגי שהוא צריך טיפול בו. פשוט אנחנו, אנשי עבודה בהייטק, או בכל תחום אחר, אנחנו לא פסיכולוגים, אנחנו לא פסיכיאטרים, זה קצת גדול עלינו, ולכן מקומם של אנשי המקצוע האלה להיכנס עכשיו לארגונים, נכון. ממש להיכנס ולהיות חלק מארגון, וכיועץ של ארגון, ואם צריך לערב פה... נכון, אני חושבת שאולי זה גם הדבר הבא שאולי יקרה, שהגורמים הממשלתיים, אם זה משרד העבודה בענייני של דיני עבודה, וכל הפיטורים הבלתי חוקיים האלה שקורים, ואם זה הצבא שפתאום שולח יותר קווים מנחים, גם לארגונים וגם למשפחות, אני מאוד מקווה ואני מאמינה שמשם יצאו יותר נתיבים של עזרה לארגונים ולחברות, שכמובן יש את הארגונים יותר גדולים שהם לוקחים את העזרה, והיום כולם מאוד משתפים. אז מישהו שעובד בארגון קטן, הסטארט-אפים הקטנים, קודם כל אפשר לחשוב על איזושהי התאגדות של הסטארט-אפים הקטנים, אם זה ברמת הקרנות שהם נמצאים תחתיהם והשקיעו בהם, או אם זה בכל מיני פורומים, ולראות איך אפשר לקבל את העזרה הזאת, ולקבל אולי עוד כלים, ומבחינת תקציב, ולראות איך אפשר בכל אופן... זה ממש חשוב, אני עוברת לי מחשבה שאומרת, את יודעת, בתחילת המלחמה, כשכולנו היינו באיזה... שוק, ולא ידענו מה לעשות, אז התחילו לפטר, זאת אומרת, הוציאו לחל"תים, נכון. ותמיד את מי מוציאים לחופשות ולפיטורים, זה הרבה פעמים אנשי ה-HR, נכון. תבינו איזה חשיבות כארגון, כחברה, יש לאנשי ונשות ה-HR כדי לטפל בעובדים הקיימים, לשמר, כי בלי עובדים, מה אנחנו שווים? איזה מוצר יש לנו אם אין לנו עובדים שהם שמחים ושהם מרוצים ממה שיש? איזה תפקיד? זה שליחות? אני חושבת שזה גם באיזשהו מקום, אחד ממצב את ה-HR במקום הראוי לו, גם בקורונה ה-HR פתאום קיבל את המיקום החדש, וזה כל המאמרים, כל הבינלאומיים, מגרטנר ועד החברות הגדולות שעושים מחקרים, שממצבות ה-HR, קיבל עליו עוד סמכויות ודברים שחלקם הוא לא ממש יכול להתמודד, כל הנושא ה-well-being והנושא המנטלי, שזה בכללי קורה בכל העולם, זה קרה מהקורונה וזה עדיין ממשיך להיות נדבך מאוד חשוב שה-HR מתחיל יותר ויותר להתעסק, ובפרט מה שקורה בארץ, ה-HR גם מתחיל לקחת על עצמו את האחריות הזאת בתשומות הרבה יותר גדולות, אז המיצוב של ה-HR בכללי, ההנהלה צריכה להבין את הדברים האלה, גם בחברות קטנות, מה זה אומר? זה צריך להיות חלק מתוכנית העבודה ה-HRית של כל מנהלת ה-HR בכל ארגון, שזה נקרא שגרת החירום, זה צמד מילים הזוי שלא כל כך מתחבר לי, שגרה וחירום ביחד, גם אם מנסים לחשוב על זה ואני ניסיתי לקרוא על זה באנגלית, זה פשוט לא מתחבר בשום מקום, זה משהו שצריך להיות תוכנית עבודה ה-HRית,
לכל השנה, כל פעם אנחנו מתמודדים עם זה במקום אחר. בהתחלה זה היה בתקופת מלחמה, חל"תים, אחר כך זה העובד שלא נמצא הרבה זמן, עכשיו זה עובד שחוזר, חלילה אין לדעת, אולי העובד גם יחזור שוב לשם, כל האלמנט גם של התשלומים, וכל הנושא השכר, payment, compensation ו-benefit בנושא הזה, זה גם חלק שצריך להיכנס לתוכנית העבודה, לראות שזה קורה. ואני חושבת שזה גם יחזק מאוד את ה-HRים העובדים, שפשוט צריכים יותר, אם ה-HR לא היה, אז הגיע הזמן שהוא יתחיל להתחבר לאנשים בשטח. גם בארגונים גדולים, לראות את הדרך איך עושים את זה, אם זה HRBP, אם זה אנשים אחרים בתוך המחלקה, אם זה הקשר אולי של ה-HR עם המנהלים, שפתאום חווים עוד תפקיד. כן. הם פתאום גם נהיים HRים, אולי הם פסיכולוגים, אבל הם לא פסיכולוגים, בואו נחשוב על אנשים שהם בפיתוח שהם בניהול, ואז ה-soft skills אולי טיפה יותר חלש. אולי מה שצריך לעשות זה שאותם ה-HRים יביאו, אם אין להם את הידע בעצמם, יביאו את אנשי המקצוע ויתחילו לעשות סשנים והדרכות למנהלי הגיוס, שכמו שאת אמרת בתחילת השיחה, הם חלק בלתי נפרד מהמנגנון הזה של ה-HR. נכון. הם עכשיו הופכים למטפלים בעובדים שלהם, נכון. בדיוק כמו אנשי ה-HR, כי אי אפשר... אי אפשר לעשות את הכל, כן. בארגון גדול, בן אדם אחד, שניים לא יוכל לגשת לכולם. אז כל מישהו שהוא בתוך מחלקת ה-HR, הוא למעשה מין אמבסדור לנושא של לטפל בעובד שחזר ממילואים, מה הרגישות, מה הנקודות האדומות, מה הם הדגלים, איך לדבר איתו, אם רואים התנהגות של איש צוות לא נאותה, לדעת לטפל בזה, וכל הזמן לתזכר את הארגון על זה, כי אחר כך נכנסים לאיזושהי שגרה, ועובר זמן, אבל הנפש עדיין סוערת. כן. אז לסיכום שיחתנו, כן. עם מה אנחנו מציידות את המאזינים והצופים? קודם כל, שזה פשע תעסוקתי לפטר אנשים שחזרו ממילואים, זה דבר ראשון, לא יעלה על הדעת, והתפקיד שלנו לעצור את זה ולנסות לעצור את זה בכל דרך אפשרית. ולמי שחלילה נפגע, שידע שיש גורמים שעוזרים. דבר שני, בנושא של עובד שחזר ממילואים, אחד, להבין שאנחנו באמת, חזרנו על זה מלא פעמים ונחזור על זה פעם אחרונה, אנחנו לא פסיכולוגים, אז אין לנו את הכלים, אבל יש לנו את הרגישות מול העובד, לזהות את הסימנים, לפנות לגורמים שכן יודעים לטפל, וללכת יד ביד עם אותו עובד. לשתף אותו בחזרה, לבוא ולהגיד לו, עברת חוויה מטלטלת, אנחנו רוצים לעזור לך לחזור לשגרה כמה שיותר מהר, מה אתה צריך מאיתנו? זה מאוד מכבד, זה מאוד מעודד, זה מאוד מחבק גם. מאשר לבוא ולהגיד, זה הקיט, זה השלבים, צא לדרך. אם יש בעיה, יש מוקד חירום. אנשי HR, זה תוספת שלי על אתם צריכים להיות הכי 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 רגישים ועם חמלה, לא לשאול ברעיונות עבודה, לא על האישה, לא על בעל, מי נמצא במילואים, מי לא נמצא, איך מסתדרים. אנחנו הראשונים, אנחנו צריכים לתת דוגמה, וזו אחריות שלנו, וזו הציונות שלנו. אנחנו פה צריכים להילחם על המדינה שלנו. אם זה אומר להילחם על הנפש של המילואימניקים, של הנשים של המילואימניקים, של הנשים הלוחמות, אנחנו צריכים לעזור להם לחזור לשגרה. זוכרים עורף חזק, כלכלה מנצחת, ככה אנחנו ננצח בלחימה. אנחנו לא זונחים את האחים שלנו בשעתם הקשה. וזה המסר שאנחנו רוצות להעביר מכאן. אם יש לכם עוד שאלות לאמליה או אליי, אפשר לכתוב לנו בפייסבוק של הפודקאסט כשמוזה וגיוס נפגשים. אני אשאיר גם את הפרטים של אמליה. אני ממש ממש מודה לך שאת נרתם. אני אוסיף שאני כל כך הייתי נסערת מהעניין הזה, שפניתי לכל נשות HR שאני מכירה, וביקשתי שיבואו לדבר על הנושא ויתנו לנו ידע וכלים מה עושים, ואמליה נרתמה. אז ממש תודה על כל הידע. ועל הרצון הטוב, ואני שולחת אותנו לשבוע חדש, יהיה לנו שבוע טוב ומוצלח, ואנחנו פה עבורכם. אז תודה. תודה.